קורה אנשים? כאן רותם אל רויאל, והיום אנחנו עם סרטון מיוחד. קודם כל, כפי שאתם רואים, הצלחתי לעבור את השלב שפעם שעברה נתקעתי איתו, שזה היה בעצם שלב, רגע אני אגיד לכם, אוי מה זה? לא אחד, זה היה שלב, אני חושב שזה 69? לא, כן, 69, שלב 69, והיום אנחנו בשלב 72. אז רגע, לפני שנתחיל את הסרטון, תגידו שלום לנועה, בדודה שלי, נועה. שלום. מה אנחנו הולכים לעשות היום? אנחנו נעשה סרטון על המשחק של המיליונים. הוא ישחק קצת, הוא יראה לכם באיזה שלב הוא. גם לי. ואולי נצליח לעבור לעולם הבא ככה. אני די קרוב לעולם הבא. מה זה, הגרפס? לא יודע, מה זה היה עכשיו? לא יודעת. טוב, כפי שאתם רואים על המסך, הסברתי לכם פעם שעברה מה זה אומר. אנחנו פעם צריכים להפיל מיניונים, אוקיי. זה להפיל מיניונים, נכון? כן, נראה לי. כן. אחרי זה היא תשחק, כרגע אני משחק. אנחנו נקריין לכם איך שאומרים. נסביר לכם מה אמרו. זה טוב. תסביר להם, נועה. בזה אני יכול לעשות הרבה כאלה. 1, 2, 3, 4. אתה הופך לגדול. ואז אתה בעצם... כן, אתה מזיז את הטלפון ואז הוא הולך. אבל אמרתי להם שאם אין שלב כאילו של צריך להפיל את המיליונים, זה לא שווה להשיג את זה, אין טעם. כן. טוב, יש לנו 12 על ההתחלה, זה טוב. איך זה יתקדם? מצטער על הרעשים שהיה בסרטון הקודם. זה היה קצת רעשים, אני מקווה שהפעם לא יהיה לנו רעשים. אז נמשיך. חברים, אני הולך לשחק יותר קלאש רויאל, אבל כפי שאתם רואים, אין לי קלאש רויאל פה, אבל אני הולך לעשות עם אותו משתמש. הוא בארנה 8, אבל זה בטאבלט. אוקיי, ארנה 8, אין לג'נדרי, מצב טוב, אבל בסדר. אתם עוד תראו. טוב, 19 יש לנו. אחרי שעוד 2 אנחנו כבר משיגים דובדבן. אוקיי, אם אנחנו משיגים איזשהו דובדבן, אנחנו כאילו עולים שלב. כאילו, אם אנחנו משיגים 3, אז יותר טוב. רוצה לשחק? תביא. חברים, רגע, אני חייב להראות לכם כמה כסף יש לי. לי יש... בואו נראה כמה. אז רגע, ניכנס לפה וראה. לי יש... רגע, בואו נראה. 201,000. אני חוסך ל150,000 בשביל לאמא, בדיוק. כן, יש למיליון כאילו תינוק. שמתחפש לאמא. כן. אני כן, למה לא הפסקת את המיליון, ריבונו של אדוני, ולמה לא קפצת עכשיו? אוקיי, הנה מיליון ראשון. מיליון שני. אוי. יאללה. תודה. אוי. באמת. צריכה. טוב, פעם ראשונה, לא הראיתי לכם את זה בסרטון הקודם, יש שיקוי שתוך 10 שעות אני חושב, שיקוי שתוך 10 שעות אתה יכול להפוך לסגור. אני אסביר לכם עכשיו מה זה ואראה לכם. אני אחכה קצת, יש לי, כן. הכי בצד שמאלי יש לי גבוה, אני אביא אותו בעוד 3, 2, 1. רגע, נעשה קודם את זה ואז... אתם יודעים מה היה מגניב אם נפעיל את זה עכשיו? למה זה לא נפעל? לא משנה. נעשה את זה עוד מעט. שתיים עשרה גם טוב. 3, 2, 1 וגו! לאכול דברים, אני אוהב לחסל.
אני אוהב לאכול. אני אוהב הכל. כאילו עכשיו נגמר לו, אז כאילו בשלב הזה אם הוא עושה פעם אחת אז הוא לא יכול עוד פעם. זה כל 10 שעות. כן. נגיד עכשיו הוא משחק, הוא משחק עכשיו יותר מ10 שעות, אז זה יכול להיות לו פעמיים. ועברתי סוף סוף את השלב הזה, ריבונו של אדוני. האם נשיג 3? או 2 אפילו, או 1? גם טוב אחד. גם טוב 1, אבל אני מעדיף 3 בגלל שאני במצב לא טוב בשלב הזה. אני במצב לא כזה מי יודע מה. רגע חברים, עכשיו אני מצטער רגע. צריך לנקות את הרוק שעשיתי. יאללה בוא נמשיך. תודה על נועה שסגרה עכשיו את הדלת בשביל שלא יהיה לנו רעשים במהלך הסרטון הזה. טוב, מי שרואה את זה, שירשום לנו בתגובות באמת אם הוא רוצה לעשות את השלב של ברת המון. או הרבה, או לא הרבה. של ברת. הרשם. בלטזר, ברת. קוראים לו באמיתי. בלטזר, אבל באמיתי קוראים לו ברת. כאילו הם רוצים שמלא את השחקים. אוקיי, בוא נמשיך. זה נהיה מותח מרגע לרגע. לא שווה לעשות את זה. לא עסקת את הירח. מה? למה לא עסקת את הירח? אמרתי, לא שווה לעשות את זה, אין טעם לכל הכוכבים. טוב, הפלתי 26 מיליונים. אני אגיד לכם. באתי להשיג. 27. 27, אוקיי, חברים, עברנו את השלב. עכשיו נועה תשחק, רגע. יש לנו... יש לנו 92,000. אנחנו ננסה לעבור בסרטון הזה. כבר 7 דקות, אנחנו ננסה בסרטון זה הרבה שלבים. אני אומר בואו נעשה שלב אחרון. יאללה, נועה, לך לזה. רגע. נועה בעצם צריכה להשיג משאבה, שתשוב. כמה? 200 ואני לא יודע כמה זה היה, 200 זה משהו כזה? כן. בננות. אז נועה, לכי על זה. אז זאת רגע עם נועה. כזאת? לא. כאילו, המשאבה הזאת שמשיגה כסף, נכון? יאללה, רגע. אנחנו כבר ב8 דקות של סרטון. אני עושה בסרטונים הראשונים עד 10 גג. מה? זה המגן הזה, זה אמור להיות. אף פעם לא היה לי את הדבר הזה. כאילו, אף פעם לא היה לי את הדבר הזה, אז מה זה? מה זה? המגן הזה. בחיים לא הלך? בחיים לא. נכון, רק בשנים הבאים. היא שיחקה יותר ממני, אבל אני קצת... למה לא השג? מה? לא היה שם. לא היה שם. לא היה בשג! חברים, נכון בואנה, לא היה בצד, לא, את לא ראית כי את... אתה הלכת לצד פה, אבל פה היה בצד. לא היה בצד. טוב, לפחות לא נפסלתי. לא נפסל גם כן. מה רציתי להגיד? כן, נועה משחקת יותר ממני, אבל אני קצת יותר טוב ממנה. נכון. אני מוביל לה באיזשהו 3 עולמות. לא נראה לי. אני עוד שנייה עוברת את הבלטזר הזה. נו, ואז היא רק בבתים. ואני עברתי לבתים ואת הסגולים, ועכשיו אני בזה. 3 עולמות. כן, 3 עולמות אני מוביל. וזהו. אני רוצה להגיד. ונגמר.
טוב, נעשה את זה. יאפה, הנה. כמה שיותר, יאללה. 57. יאי, זה נתן רק 63. וכבר אין סיכויים לעבור את השלב הזה. כן, השלב. השאלה, איי. טוב, פה אנחנו נעצור את הסרטון בול 10 דקות, אז חברים, יאללה.